חביבין ישראל שנקראו בנים, אם אתה לא יודע שאתה הבן של הקדוש ברוך הוא, מה זה מועיל לך? החיבה היתרה זה דווקא אם נודעת להם. אם לא, זה לא מועיל, אתה ככל גוי הארצות. ידיעה בלי קיום זה לא ידיעה. אם אני יודע שבכוס הזה יש רעל ואני שותה, לא ידעתי שיש פה רעל. אם ידעתי, לא שתיתי. אם אני יודע שהולכים למקום פלוני, נדרסי והלכתי ונדרסתי, אתה להגיד שידעתי? לא ידעתי. ידיעה זה קיום. אדם אבל עצלן, עצלן. מה שהוא עושה הוא מסתפק, הוא מסתפק, מסתפק. אם הוא היה רואה רווחים, כל דף מקבל בסדר עולה. דף ראשון $1,000, עוד דף $2,000. עוד דף $4,000, עוד דף $16,000, וככה היה הולך וגודל. הוא היה לומד בשקיקה, חבל על הזמן. מה זה? הוא לא זז. מי יזיז אותו מהלימוד? מי יזיז אותו מהלימוד? אבל גם בלי הכסף שאמרתי, זה ככה, רק הוא לא רואה את זה. מה זה זורע צדקות? מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא לוקח את הדף ומצמיח ממנו עוד ועוד ועוד עד שתגיע למעלה. וואו וואו וואו, מה מחכה לך? כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו, אומר הקדוש ברוך הוא. כל מכה אחר הוא לא כמו התורה. נגיד אני יהלומן ואתה מוכר ילקות, ואני אין לי כסף עכשיו מזומן, יש לי יהלום, אני יכול לתת לך את היהלום ואתה תתן לי כנגד זה פירות. מגיעה לי שנה עכשיו פירות, שלום, שם אותך את היהלום, שלום. אבל מה קרה אחרי העסק? היהלום כבר עזב אותי, נמצא אצלך, והפירות עזבו אותו, נמצאים אצלי. אז אני נחסרתי מהיהלום, קיבלתי פירות, והוא קיבל יהלום ונחסר מהפירות. אבל מכחה של התורה לא ככה. אני למדתי עכשיו מסכת ברכות, ואתה למדת קידושים, אז אני מלמד אותך ברכות, ואתה מלמד אותי קידושים. אני יש לי את שתיהם, ואתה יש לך את שתיהם. בתורה לא מפסידים, לא מפסידים, זה לא על חשבון, זה תוספת ותוספת ותוספת. יגדיל תורה ויאדיר. אוהב כסף לא יסבע כסף, אוהב מצוות לא יסבע מצוות. זה בדיוק אותה תאווה, רק אחד מפנה אותה לכסף ואחד למצוות. זה לדבר החיובי וזה לדבר השולי.